ברוכים הבאים לפרק הפיילוט של ההסקט של שכבה י"ב מחזור י"ב. זה ככל הנראה יהיה פרק הפיילוט, בו אנחנו ננסה לעשות את הפרק הראשון של הפודקאסט שאנחנו רוצים לעשות, שהוא כמובן מוקלט בכיתה י"א, כי הכיתה שלנו הייתה נעולה ברגע שבו הקלטנו את זה, שזה בשבילנו עכשיו ובשבילכם בעבר היה. הפרק הזה יהיה קצת שונה, מאחר ואין לנו תסריט, אז מה שנעשה זה נקריא לכם משפטי חוכמה. בפרקים הבאים נשתדל שיהיו הופעות של עזריאל, לפעמים הוא יהיה מראיין, לפעמים הוא יהיה מרואיין, לפעמים הוא יהיה, אפילו שניהם. אפילו שלושתם. בואו נתחיל. אז אני אתחיל עם אין אני לי מי לי. כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. על ראש הגנב בוער הכובע. כל הפוסל אמור פוסל. הגונב מגנב פטור מכפל תשלומים. אם לא עכשיו, אי מתי. מה שמיטה להר סיני. איזהו הגיבור הכובש את יצרו. חכם שומע פעמיים. חכם שומע פעמיים. איזהו העשיר השמח בחלקו. הווה זנב להריות ועל הווה זנב לשועלים. הווה זנב להריות ועל הווה ראש לשועלים. מוות וחיים ביד הלשון. עבר זמנו בטל קורבנו. על טעם ועל ריח אין להתווכח. טובים השניים מן האחד. אין בוכים על חלב שנשפך. אין דבר העומד בפני הרצון. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאירה שלמה. גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. דרך ארץ קדמה לתורה. הגיעו מים עד נפש. הסקרנות הרגה את החתול. נכנס יין יצא סוד. סוף מעשה במחשבה תחילה. אין מסיחים בשעת הסעודה. את הנעשה אין להשיב. תמונה אחת שווה 1000 מילים. אין חבר נאמן מכסף מזומן. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון נשגה. קשה באימונים, קל בקרב. דיבורים כמו חול, ואין מה לאכול. תמשיך. אם לא תשלח, איך תיקח? מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. אין חבר מזומן מכסף נאמן. מה זה? אין חבר מזומן מכסף נאמן. אוקיי. סוף דבר הכל נשמר, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. תודה רבה שצפיתם. רגע, לפני זה. תוכל לעשות את האם לא תשלח, איך תיקח, אבל כזה עם המנגינה הזאת של כמובן. זה, של האמורים. אם לא תשלח, איך תיקח? לא, זה כזה, יש לזה מין מנגינה. יש לזה, כן. זו כוונתך? כן, ואז כזה את העלייה וירידה בקול וזה. אם לא תשלח, איך תיקח? תודה רבה שצפיתם, אנחנו נהיה פה. לא, אנחנו לא. ואנחנו מתנצלים מאוד על זמנכם. זמנכם לא חשוב לנו, אחרת לא היינו עושים את זה. להתראות.